הבנתי באחת ההרצאות שלך, שאמרת שאם באדם בודק ורואה שהכל, מה שאני רואה זה סובייקטיבי. אוקיי. אמרת שזה מעלים, שזה גורם... נכון, אז את לא הבנת אותי. רגע, אבל הבעיה ש... אני אגיד שאני שואל... שאת בדקת, ראית שהכל סובייקטיבי, זה לא העלים אותך. לא, רגע, אבל עצם זה שאני שואלת, זה כבר יש אני. נכון. אז איך אני אעלם? נכון. זה מה שאמרתי, זה לא נכון, זה לא מה שאמרתי. אני אמרתי שאם אתה רואה שהכל סובייקטיבי, זה מעלים אותך. אבל אם אתה רואה שהכל סובייקטיבי, זה לא מעלים אותך, כי אתה הוא זה שרואה שזה סובייקטיבי. לכן השיטה הזאת לא עובדת. צריך שיטה חדשה. זה עובד אחרת. אם אתה מפסיק לראות דברים כאובייקטיביים, אז נעלמת. שמת לב לזאת נשוח הפוך? אם אתה רואה שהכל סובייקטיבי, אתה לא נעלם, כי עדיין אתה חווה, אני רואה שהכל סובייקטיבי. עדיין זה אני. כי זה עצמו, המחשבה עצמה שאומרת שהכל סובייקטיבי, אותה אתה חושב בצורה אובייקטיבית. אז לא נעלמת. לכן אני אסגן את המשפט הפוך. במקום להגיד, כשתראה שהכל סובייקטיבי תיעלם, נגיד הפוך. כשתפסיק לראות דברים בצורה אובייקטיבית, אז תיעלם. זאת אומרת, אם כל דבר שתראה אובייקטיבי, תגיד, האם זה נכון, האם זה נכון, האם זה נכון, בסוף אתה לא תראה שום דבר בצורה אובייקטיבית, ואז נעלמת. זה לא, ואז תראה שהכל סובייקטיבי. לא, כי אם אתה רואה, אז לא עשינו כלום. אם לא תראה שום דבר כאובייקטיבי, אם את מטילה ספק, האם אני קיימת? אם תטילי בזה ספק עד הסוף, תגיד, האם אני קיימת? ואם את המילה אני קיימת לא תראי כאובייקטיבי, אז נעלמת. כאילו אם האני שלך, כשהוא חווה את עצמו, הוא ישאל את עצמו האם אני קיים, באמת, או מה אני יודע, האם אני, מי אני, מה אני, אוקיי? הוא בסוף לא יראה, אני לא אומר הוא יראה שהוא זה סובייקטיבי, כי אם אני אומר הוא יראה שהוא סובייקטיבי, אז הוא רואה. הוא לא יראה שהוא זה אובייקטיבי, הוא לא יראה את עצמו כמחויב, ואז הוא הפך להיות מחויב. כשלא תראי את עצמך כמחויבת, תהפכי להיות מחויבת. כי אם את רואה את עצמך מוגדר כמחויב, אז יכול להיות לא מחויב. אבל כשהתודעה מפסיקה להסתכל על עצמה כעל דבר מחויב, ממילא בהפסקת ההסתכלות שלה כמחויב, באותן שניות היא בעצם מחויבת. כי אז היא בעצם לא מזדהה עם האפשרי, היא לא הופכת את האפשרי למחויב, היא מסתכלת... בעצם אין, כמו שאין הוא המחויב. כן, אין, אבל לא מוגדר. כן. טוב, הבנו את הנושא. זה בעצם ההבדל בין מה שדיברת על ההודעה. תסבירי מה הבנת. מה הבנת? שאם אני בודקת אם זה אובייקטיבי, אני לא צריכה לבדוק אם זה סובייקטיבי, אני צריכה לבדוק אם זה מחויב. ואז אני מתחילה לשאול, ואני מגלה שזה לא מחויב. שמת לב להבדל? לא אני מגלה שזה לא מחויב. אני לא יודעת שזה מחויב. זה הפוך. יש, אני מגלה שזה לא מחויב, באופן פוזיטיבי. אבל אם את מגלה שזה לא מחויב... לא, לא. אני מפסיקה לדעת שזה מחויב. בדיוק לכיוון ההפוך. יקום להגיד, אני מגלה ש... אני מפסיקה לדעת ש... בדיוק הפוך. מבינה את ההבדל? צריך לתרגל. את הבנת מה אמרתי? לא צריך לתרגל. את הבנת מה אמרתי? אז תסבירי מה הבנת. תנסי. מה הבנת? אתה רוצה להסביר לה? עוד פעם. ברמה מילולית הבנתי מה אתה אומר. ברמה מילולית מה הבנת? שאתה לא מוסיף ידע, אתה בעצם סוג של מאבד ידע. שזה גם כן סוגל, שזה גם כן... את בתהליך שלך, כן, אבל את בתהליך שלך מוסיפה ידע. את מגלה עוד דברים, אבל את תמיד קיימת. אני אומר, זה תהליך שבו אתה פחות יודע, אתה פחות יודע, אתה פחות יודע, פחות יודע, עד שאתה לא יודע כלום. לא שאתה יודע כלום, אתה לא יודע כלום. זה שני דברים שונים, הוא יודע כלום והוא לא יודע כלום. יש הבדל גדול. אבל
הפעם למה יש הבדל? יש אחד שהוא יודע כלום, אז הוא עדיין לא יודע משהו. יש אחד שהוא לא יודע כלום. זה האחדות שקראת אחדות אמיתית? שכאילו אומר, אני יודע שזה כלום. ואז הוא סובל מזה שהוא רואה שולחן. יש אחד שאומר, אני לא יודע שום דבר. אם אתה לא יודע שום דבר, אז הכל אחד. הבנת את ההבדל? התחדד מיום ליום. הבנתי שאני כאילו... יש את אלה שהם יודעים שהכל חלום, ויש את אלה שלא בטוחים שזה מציאותי. שני דברים שונים. שחבר, אני יודע שזה אחד, אני יודע שזה חלום. ואז הוא סובל מזה שזה לא רק חלום. יש אחד שאומר, אני לא יודע שזה מציאותי, אני לא יודע מה ההבדל בין חלום למציאות, לא יודע כלום. אם אתה לא יודע כלום, אז הכל נכנס פנימה. הבנו? פחות או יותר? למזלך הגדול יש את זה.